טוב, אני עופרי גזית, אני עושה כאן שנת שירות בערד, אני מטעם הצופים. באתי לספר לכם היום על הפורימון שהקמנו במרכז של ערד, ברחבת המתנ"ס. בעצם הקמנו שני מבנים, שזה קרוסלה וספינת פיראטים מחבלים וסנדות. הילדים עבדו במשך 1.5 שבועות ועשו תהליך מקדים של הכנת הציוד לפורימון עצמו, וב3 ימים האחרונים בנינו את המבנים עצמם. המטרה של המבנים הם בעצם לכל ילדי ערד להפעיל אותם במהלך הפורים ולתת להם איזשהו תעסוקה. באמת שהילדים עמלו מאוד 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 קשה על כל המפעל הזה, והכל זה עליהם. ילדים מכיתה י' עד י"ב הרימו פה שני מבנים בגדלים מאוד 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 גדולים, ובהחלט מגיע להם על זה המון המון שאפו. זהו בגדול. תודה רבה. אין על מה. זהו, זה כלל הכל?